בבקשה. הלוואי נשלוף אותו. ירוק. מפתיע, אנחנו נדבר על התמה של הירוק, בואו, לא בלחץ. השראה. השראה. וואי, יש לי משהו מעולה על השראה. בבקשה, מה תגידי? מה שיש לי לספר על השראה מתוך כל הסיפור הזה הוא פן שיווקי, מן הסתם. מתנת? בכלל, גם דיברנו על זה בסדרה. דיברנו על זה שאתה מהווה עבורנו השראה. לעיצוב, לוסי יכולה להרחיב על זה, אבל אני זוכרת את הרגע הזה שלפני כמה חודשים עשינו פרויקט מאוד מאוד פומבי עם שיפוץ של דירה של דניאל עמית. ואחרי שזה נגמר, באמת קיבלנו פניות מאוד משעשעות של כל מיני סלבריטאים שהציעו את הדירה שלהם לטובת מהלך כזה. וזה באמת היה, באמת היה נורא נורא מרגש, וזה היה נורא נורא נחמד, אבל זה היה ברור שזה לא יעבוד, ושזה גם לא, שזה לא יכול לקרות. ואז אתה התקשרת, ובכלל דיברת איתי על... סימסתי, אני לעולם לא מתקשר, בוא נדייק. נכון, אתה סימסת לי, ואז שאלתי אותך אם אפשר להתקשר. ואמרת לי שאתה עובר דירה, ואתה רוצה להתייעץ לגבי אחסון במטבח, והשאר היסטוריה, אבל אז אמרתי לעצמי, יש לי רעיון לסדרה. ומעצם המחשבה של לעבוד איתך ולייצר איתך משהו, זה היווה המון השראה בכלל. כל הרעיון של הסדרה הזאת היא באמת לעשות, להלביש דירה ולעשות דברים, זה לא מתאים לכל אחד. הדבר הזה, המהלך הזה של לעשות דברים ב-24 שעות, וזה באמת יכול לקרות ב-24 שעות, זה באמת לא דבר שמתאים לכל אחד. לא, זה לא מתאים לכל מעצב לתת את השירות הזה, ולא מתאים לכל לקוח לקבל את השירות הזה. ובעצם השיחה הזאת אמרתי, וואי, עידו גרינברג, תהיה פה סדרה. לא יודעת איך, לא יודעת מה, תהיה פה סדרה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני שהתעסקתי במיסמס, אני איש קריאיטיב וטלוויזיה כבר 15 שנה, הייתי מנהל הקריאיטיב והדיגיטל של ערוץ הילדים, ומנהל הקריאיטיב והדיגיטל של ערוץ 10, והייתי חלק מפיתוחים של מותגים מאוד מאוד שווים, כמו האח הגדול והישרדות והמרוץ המיליון ופסטיגלים, וזה אומר שהדבר הזה מבחינתי הרגיש כמו החלפת טיפולים, כי ידעתי שיש לי מה להביא לשולחן ברמת סדרה, כלומר, סתם, הטסטימוניאלס, שזה מבחינתי משהו ש-goes without saying כשאתה עושה ריאליטי, בן אדם יושב מול מצלמה ומספר העדויות על מה קורה, וזה היה פשוט תענוג לראות אותנו גם מתמסרות לדבר הזה. אבל אני רוצה לדבר על ההשראה, כי כשבהתחלה בנית קצת כמו בורד כזה... אז אני אגיד מה אני חושבת, מה האסוציאציה להשראה מבחינתי, זה אתה לגמרי. כשישבנו במרפסת הערומה והריקה. גם אני אמרתי שאתה מהווה השראה. כן, אבל לוסי שקטה ואת רעש, נו בואי. אז... אין ספק, אתה איש של מילים, אבל אתה גם איש של רגש, ודיברת על זה שאתה רוצה להתברגן, ודיברת על כמה חשוב לך הבית והסביבה שלך, וכמה אתה עובד מהבית ונמצא בתוכו. אז כל הקונספט העיצובי בעצם נולד, אתה השראה. הבית מאוד מאוד רגוע, צבעים מאוד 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 כרומטיים. סליחה שנייה, בוא נעצור. התקשורת הזאת, אוקיי, את מדביקה אותה. באחת מתמונות ההשראה היו נוצות טווס. רגע. את טוענת... רגע. שהאיש הרגוע והרגיש הזה פה... אבל שנייה. בבקשה. זה היה 80%, אבל 20% זה לגמרי החיית במה שבך. חיים שלי. בחיים לא קראו לי 20% ואני אוהב אותך מאוד על זה.